מצטרפים אלינו לפעולה נועזת מול בית השגריר הגרמני בהרצליה. בבית השגריר מתקיים היום כנס מיוחד של ארגוני שמאל. הכנס הזה בעצם כולל בתוכו בין היתר הרצאות על הנכבה, דיבורים נגד מדינת ישראל, נגד כוחות צה"ל. השגריר הגרמני השתתף בטקס אלטרנטיבי לחללי צה"ל, שכלל גם משפחות של מחבלים, למרבה הבושה והביזיון. השגריר הגרמני הנוכחי פעל גם לכך שהמטס של גרמניה ביום העצמאות לא יעבור מעל יהודה ושומרון. מדובר על אישיות שבאמת אומנם מייצגת את ממשלת גרמניה פה במדינת ישראל, אבל בינתיים מרגע שהוא הגיע, הדבר היחיד שהוא עושה זה לעורר פרובוקציות נגד מדינת ישראל.